מחלקת צדק חברתי במסר ליום האישה. אני הרב עידית לב, מנהלת תחום צדק חברתי ורבנים למען זכויות האדם. הרב סיגל אשר, מנהלת מרכז הזכויות שלנו בחדרה, ואישה סידאווי, שהיא מרכזת קבוצות העצמה בחדרה. באופן כללי, במדינת ישראל ובכלל בעולם, יותר נשים חיות בעוני. יותר נשים מגיעות למרכז הזכויות, וליותר נשים קשה יותר להתמודד כלכלית. זה דבר שראוי שיעבור מן העולם. אין שום היגיון, אין שום כלום בעניין הזה שנשים צריכות לסבול מעוני יותר מגברים. אנחנו פוגשות כל יום את הנשים החזקות, הנשים השורדות שמצליחות מהכלום שיש להן בחיים לעשות הרבה. הן מצליחות לשמור, לטפל בילדים שלהן, לדאוג לחינוך לילדים, לדאוג לאוכל, משלושה, ארבעה מצרכי מזון מאוד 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 בסיסיים, ולדאוג לבגדים מבאמת כמעט כלום. וכל הנשים האלה הן האמיצות והגיבורות האמיתיות שאני רואה. אנחנו כל יום בוקשות נשים שנאבקות על ההישרדות שלהם, אם זה באוכל, אם זה להגן על ילדים, אם זה להגן על עצמה. זכויות של נשים מוכות, שברור, ברור מאוד שאישה מוכה צריכה לקבל את הזכות שלה. אנחנו מוצאות את עצמנו מטפלות בה שישה חודשים עד שהיא מקבלת הבטחת הכנסה, בזמן שיש לה ילד בן שנה וחודשיים, שהיא לא יודעת מאיפה להאכיל אותו בכלל, מאיפה להתחיל. והביטוח לאומי מבקש יום יום ומסמכים ועוד מסמכים ועוד מסמכים, עד שבסופו של יום אישה אמיצה זו מגיעה לזכויות שלה, מישהי תנשור בדרך ותגיד, התעייפתי, התייאשתי, אני לא מסוגלת לזה. אנחנו לומדות מהן כל יום, כל יום דברים חדשים, עם העוצמות שאנחנו מקבלות, אנחנו משוכות את הדרך. התפיסה היהודית אומרת, מתייחסת לכל אדם, מתייחסת לבני אדם. כשמתייחסת לבני אדם, מתייחסת לגברים ונשים באותה מידה. הגיע הזמן שיהיה באמת שוויון.